בסדר? גם אתה הבא. מה אתה רוצה, פיתה? פטריות וזיתים. אוקיי, סבבה. בוא נראה. אוקיי, איך הפיצה טעימה בנות? כן, בתיאבון, איזה כיף יום הולדת, איזה כיף. תשימי פה עוד עוגה, מי רוצה? אני, חתיכה גדולה בשבילי. גדולה. אני אשמח גם. הנה, עוגה מגיעה ל... רגע. נו נטע, מה את רוצה מתנה ליום הולדת? פלאפון. מה פלאפון? נו, מה הבעיה? מה הבעיה? נו, לכל יש, למה שלי לא יהיה? לכולם יש פלאפון משוכלל, למה שלי לא יהיה? דיברנו על זה, לא? זה לא. נו, מה ביום הולדת? נטע. לא צחי, מה אתה עושה פה? בוקר טוב. באתי במיוחד על הבוקר להביא לך מתנת יום הולדת. פלאפון. נטע, כמה שאת יפה. מה אתה עושה? אמרתי לך שאני אסדר את זה. מה אני עושה? כל הזמן בלגן, נטע. כל הזמן בלגן בחדר הזה. מה הבלגן? מה הבלגן? תתחילי לקפל פה בבקשה את הבגדים. נטע, מה זה מבחן באנגלית 53? זה היה מבחן קשה, נו, כולם נכשלו בו, אמא. מה זה כולם נכשלו בו? נו, זה היה קשה מדי, אז כולם נכשלו. נטע, תקשיבי שנייה. תגידי רגע עליי, תקשיבי. אני ואבא ממש דואגים לך, אוקיי? אם זה הצד הלימודי, שבזמן האחרון יש קצת ירידה. אני גם שמה לב שאת לא כל כך אוכלת. הכל בסדר, באמת? הכל בסדר, זה הכל לא בסדר. אני שמה לב, את לא אוכלת כמו שצריך. את פחות נפגשת עם חברות, פחות מספרת לי דברים, מה קורה? באמת שהכל בסדר, אני מסתדרת. מסתדרת? עוד פעם אהבתי מאביה? כן, סוג של. משהו בסגנון. אוקיי, את יודעת שאני אימא? את יכולה לספר לי הכל. אני פה בשבילך, אוקיי? טוב. אוקיי. אני רוצה עכשיו לעשות כמה דברים, תסדרי את החדר, אוקיי? טוב. יאללה. יאללה, קדימה, אנחנו צריכים כבר לצאת. טוב, בנות, תקשיבו, נטע חוזרת ממש מאוחר היום, בסדר? אז בינתיים לא צריך לשמור עליכם, טוב? אלא נשקע לאמא. מתוקות. יאללה. להתראות מתוקות, תקשיבו לדוד צחי. להתראות. לילה טוב, תבלות, תהנו, תהיו רגועים. לילה טוב. ביי אמא. נו, עוד לא גמרתם את האבטיח? די, מספיק, אכלתם מספיק, קדימה, למיטה. סיפור מדוד צחי. מי נשאלה במיטה? לא. נו, לחדר הזה בלי משחקים עכשיו. היא לא אומרת כלום, לא מספרת כלום, רק לפעמים בלילה בוכה קצת, דוד צחי, אני רוצה להגיד לך משהו. אבל לא אתה מקשיב? אומרת כלום. שומע?
מה שעשית אתמול ממש לא בסדר. בכל זאת, אתה דוד שלי, וזה מעשה שדוד לא אמור לעשות. זה לא נעים לי, וזה לא מקובל עליי. ואני יודעת שכולם חושבים שאתה הדוד האידיאלי, אבל אתה ממש לא. ואני מבקשת, לא, אני בעצם דורשת שתפסיק. בסדר? אבל לא אומרת כלום. דיברנו כל היום, סיפרנו לה הכל. שלום שלום הדוד צחי. שלום, מה שלומכם? הכל בסדר, מה איתך? בסדר, בוא נלך לשחק. טוב, בוא נלך לכל החברים, בסדר. שלום, רוצים לשחק איתנו? כן, כן. בואו נלך, אבל לאן הולכים? הולכים לבית, לחדר, לשחק. אוקיי, בסדר. רגע, אני צמא. אני רוצה קפה. בוא נלך למטבח ונכין לדוד צחי קפה, כמו שהוא אוהב. ואז הוא ייתן לנו נשיקה חזקה חזקה, וחיבוק גדול עד שיחם. אוקיי, בואו נלך. בואו, חברים, תעזרו להם להכין קפה. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. וואי, אני מה זה דואגת לה? הייתה צריכה כבר לחזור מזמן. תמיד מתעכבת, כמה דקות היא בטוח תגיע, אל תדאגי. לא, אני דואגת, חכה, אני אעשה תפוס אותה עוד פעם. תקשיב, בכלל לא זמינה. טוב, מתחיל להדאיג, אבל אל תדאגי. נראה להיות אותו היא תגיע. כן, אני מתחיל להדאיג, אבל אל תדאגי. זה מדאיג, מה? השעה כבר מאוחרת, היא יצאה מזמן, לא התקשרה, לא כלום. היא אמרה לך משהו לפני שהיא יצאה? לא, היא לא דיברה איתי. מוזר. איפה היית? נטע, את לא זמינה. אמא, אבא, אישו שאני צריכה לתת לכם. זה קרה כאילו לאחרונה, במשך תקופה. דבר דבר אל תשמור בפנים, דבר דבר אל תסתיר את הפנים, דבר על כל מה שבוער, על כל מה ששובר, על כל מה שגומר אותך. דבר דבר תשחרר את הסודות, דבר דבר על הפחדים, על הפרדות, דבר על כל מה ששורף, על כל מה שחולף, על כל מה שטורף אותך. דבר נקי, גם כשכואב, דבר ישר, מהלב. גם אם קשה אתה יודע שכל אחד סוחב עליו בסוף סיפור אחר. דבר פשוט גם כשכואב, דבר ישר מהלב. גם אם קשה, אתה יודע שכל אחד מחפש בסוף היום איזה חבר. דבר, דבר, ותשתחרר. אשר! כולם קצת מתביישים, נו זה אני, תפתחו! להסתתר זה עניין לחלשים. דבר על כל מה שצורף, רונית! על כל מה אשר! על כל מה ששורף אותך. דבר נקי, גם כשכואב.